ואז, זהו, שגם יראו אותך. שירה, שירה יפה. מתן, תסתכל לסבא. שירה. תקומי שאני אראה אותך, לא רואים אותך. שלום סבא. שירה. אילי, תעשה שלום לסבא. אילי. תסתכל אליי, אבל תסתכל, אתה יכול לשבת כמו שצריך? ביבי. הנה, הוא לא מצלם. תעשו עוד פעם. לא, מספיק ידע, אתה לא תוכל לאכול. אבל אני יכול לבוא לספוס עכשיו. סוס פוני? לא. סוסוס? תצלם את האוטו. אז הוא יכול לכל השולטנים או שאני לוקח לו אחד לשירה? אני מזמין מנה. לא, אתה יכול לקחת אחד. נכון לביטל? כן, טייק וואן? רגע, שנייה, לא לוקחים בלי לבקש, עדן, שנייה.